קיצור, אני אומר לך, סבתא, באמת, אני לא צוחק. אני אמרתי לכל הבני דודים, חייבים ללכת לבקר את סבתא יותר. אני כל כך התבאסתי שלא יצא לנו לבוא שבוע שעבר, ואמרתי, למה לא הולכים לבקר את סבתא? זאת הסבתא הכי טובה בעולם. אנחנו כל כך אוהבים אותך ומעריכים אותך, ואני אומר, כל שבוע צריך לבקר אותה. ואני לא מבין למה אנחנו לא באים לבקר אותך יותר. מה אנחנו צריכים יותר מזה? אנחנו לא מבקשים ממך כלום. את דואגת לנו ואוהבת אותנו, וזה הכי חשוב בעולם. בגלל זה אני גם מעריך אותך. אנחנו אוהבים אותך בגלל מי שאת, כי את אוהבת אותנו, וגידלת אותנו, וחינכת אותנו. זה מי יותר טוב בעולם. באמת, נכון, את צודקת, בדיוק בגלל זה. הכי חשוב לי שאתם תהיו לי בריאים. נכון. שיהיה לכם שמחה. כשאת פה איתנו, זאת השמחה הכי טובה. חבל שהיא פה סתם. זאת השמחה הכי טובה, את צודקת, נכון? אני כל כך שמח, באמת, אני כל כך שמח, אני מודה לאלוהים ששלח לי את הסבתא הזאת. אוי, מה זה? מה זה? הבאת לי כסף? לא היית צריכה, סבתא, למה? שתהיי בריאה, לא היית צריכה. רגע, נפל גם פה אחד, חבל שלא ילך. טוב, תודה סבתא, ביי. ניפגש בפורים הבא. תודה.